אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון. תראו את כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל. רגע, אני הולך לסגור, רגע. איפה נפל? פה, בטח. שמה, בכניסה למגבש. חבר'ה, אני פה, נפילה בטירם, ליד הבית שלי. נפילה בבת ים, רבותיי. תראו מה הולך פה. איפה לא? זה רסיס או נפילה? מה זה?